נחשוף את הציפה שלו, אנחנו נגלה נקודות שחורות. נקודות שחורות, אלה הן הזרעים, אבל זה לא הזרעים של סברס. זרעים של סברס זה אבנים, זה חצץ. אלה לא, אלה כמעט ולא מורגשים כשאוכלים את הפרי הזה. אבל אם בכל זאת טוחנים בשיניים הטוחנות את הזרעים הללו, זה מרכך קיבה. זה טוב לנשים אחרי הריון, זה טוב זה לא יכול, כל הטיפוסים האלה יש שם את הזרעים האלה, את התכונה הזאת. אני יודע, יש הרבה זרעים. אני כבר אמרתי בהתחלה שהצבע האדום הוא פרי שפורח בקיץ ונקטף בקיץ. זה פורח באוקטובר ונקטף באפריל-מאי, כן? זה כבר סוף העונה שלו, זה שאנחנו אוכלים פיתאיה צהובה, אני ממש מופתע. אבל אם האולוברה מרפאה חיצונית, הפיתאיה מרפאה פנימית. כי זו אותה תכונה של האולוברה, נניח בעיות מעיים, או כל מיני, איך קוראים לזה? בכלל, איך קוראים לזה? מעי הגס ומעי הדק וכל יש המון בעיות כאלה שיש לא מעט אנשים שיש להם, זה הכי טוב בשבילהם. הוא מרפא אותם פנימי. עכשיו, לא רק זה, הוא יודע גם לשפר זוגיות. הוא יודע לשפר זוגיות. כל הצבעים או רק הצהובה? מה? לא, הצהובה הכי טובה, וגם ההחלאה של הצהובה והאדומה שהיא הגודל שלה. תראי, פיתאיה ששוקלת 600 גרם או 800 גרם, ולהגיש אותה לבת הזוג זה לא משפר זוגיות. זה בדיוק להפך. כוונה של בן הזוג היא לא טובה, אבל אם הוא רואה פרי כזה של פיתאיה צהובה או מלח המדבר שהגודל שלה הוא 200 גרם, 250 גרם, ובואו נשאל את האנשים שביניהם, כשמגישים לכם פרח, או בן הזוג שמגיש לכם פרח, זה משפר את הזוגיות או לא משפר? אפילו ליום אחד זה משפר. אבל אם הוא מגיש פיתאיה, פרח מפיתאיה, הוא מגיש, זאת אומרת, הוא משפר עוד יותר את הזוגיות. ברור שזה לא רק פרח, זה משהו שגם אפשר יהיה לאכול אותו. אז אני אתן כאן איזה דוגמה, אבל מה, אני רוצה להביא לכאן בן זוג שיכין פרח לבת זוגתו. וכולנו ככה, בנוכחות כולנו, ואנחנו ניתן לו דירוג. אם הוא יעשה את זה בצורה רומנטית, בצורה יפה, מעודנת, ואם הוא יכין את הפרח כמו שצריך, ואם יגיד כמה מילים יפות, ואם תהיה נשיקה, זה יהיה עוד יותר. אוקיי? שימו לב איך אני עושה את זה, אני לא בוחר, אני חושב שאותו בן זוג שרוצה להכין פרח לבת זוגתו, הוא יבוא בעצמו לכאן. אבל בינתיים אני רק רוצה להראות איך אני מכין עם הפרי הזה פרח, כן? פרח. שימו לב בצורה נורא פשוטה. בצורה כזאת. בן זוג שמגיש לבת זוגתו פיתאיה, זה יכול? בהחלט זה יכול. אז אני רוצה להזמין אחד הגברים. גבר ישראלי. בואנה. לא לעניין. בוא.